ערב טוב. איזה תענוג לראות רוב עם, מה שנקרא מלא עד אפס מקום. הלוואי עלינו בתיאטרון. מכתבו של אורי צבי גרינברג לבנו חיים. יום ג', בית מר חשבן תש"ל, 14 באוקטובר 69, ירושלים תיבנה ותיכונן. חיים יקירי, כמה ימים בבית ברמת גן, והנה אני שוב פה לשם התרכזות כוחי בגמר עבודתי בשביל מאסף הספרים השנתי, מאסף הסופרים השנתי ירושלים. אך יש הפרעה. מוכרחים היו להרוס פינת הקיר בפינת האוכל כדי למצוא את הקלקול באינסטלציה. וייתכן מצאו שהצינורות נאכלו על ידי החלודה ונתקלפו בידיים כגיליונות נייר רקוב. עכשיו פתוחה כל פינת הקיר למעלה מן התקרה עד הרצפה, ועד שיגמר התיקון יארכו ימי שבוע ויותר. הרי לך. אמא ודאי כתבה לך. ואני, אחרי צאת האינסטלטור מטיפולו, ישבתי למכונת הכתיבה לכתוב לך. אולי עם שעת ערב זו כאן ואצלך, יתעוררו גם בך געגועים כמו שנתעוררו בי. ולא צריך להתבייש בגעגועים. עכשיו אני מרגיש טעם געגועים כפי שהרגיש אבי, השם ייקום דמו, עת שאני נמצאתי אי שם בצבא. בהבדל אחד חשוב, אני נמצאתי בצבא גוי, בחזית גויים בסרביה, ואתה בצבא ישראל ובארץ ישראל. אבל געגועים לבבים שייכים לנו תמיד. העיקר שתהיה בריא ובחוסן הדעת, שתוכל לעמוד בתלאות שיש לכל מי שיצא לשרת בצבא, ולהחזיק את עצמו בהרגשה שטוב שאביך הקים אותך לא למען אינטרס שלטון של ארץ גלות, אלא למען ארץ עמך וחייו בה. אינך יודע, ברוך השם, את הטעם שטעמתי אני בצבא הגויים. את זה אין לתאר למי שלא נתנסה בכך בגולה. שנתיים הייתי יומם ולילה בתנאים של סכנת מוות ומוקף שנאת גויים. חברים לקו האש כביכול, ואכול לכלוך וכינים בבוץ ושלגים ופגרי חיילים שבחפירות שנרכבו לעינינו. מן הסתם מלחמת העולם הראשונה. ומשנסתיימה המלחמה חזרו הגויים לבתיהם, לשדותיהם, ליערותיהם, ואנחנו היהודים חזרנו שוב לפחד הפוגרומים והנגיסות, לבלי כל שכר במרכאות לקורבנותינו הרבים בשדה הקרב. ומה שנשאר מאיתנו במזרחה של אירופה, בערים ובעיירות אחרי הקרבות ואחרי הפוגרומים, בא סוף סוף זמן היטלר והחריב ושרף הכל. מיתום כמוני ודומה בגורלי היהודי, אחרי צאתי שלם בגופי הבודד שנשאר חי מכל משפחתו, לכן יש כה הרבה הכרח כאן לעמוד בסבל ארץ ישראל שלנו, הן לפני קום המדינה וצבאה והן לאחר שקמה, להיות סוף סוף, סוף ככל עם בעד אינטרס עצמו ולא ברשות זרים ואויבים. וזה עולה בדם ובהרבה הרבה כאב לב. ואין דרך אחרת לעם. דרך אחת היא גלות ועבדות. ואחרי חורבנו באירופה, שוב אין יותר אפשרות קיום שלא במדינה משלנו. בא הסוף לאפשרות חיי גלות. פעם נמשכו הלבבות של בחורי ישראל בכל הגלויות לסוציאליזמין ולקומוניזמין ושאר מיני איזמין,
והלכו לבתי כלא ולתליות בעד אידיאלים אלו. וכשנתגשמו האידיאלים האלה, אנו היינו אז הראשונים שהגויים האלה ירקו בדמנו. הרי לך פרק רוסיה ופולין וכולי וכולי, כל אירופה בור קבר גדול ליהדות הגדולה, רבת הכוחות והפעולה. הן תבין, שמח אני שכותב, שאני כותב לך בזה, הוא גם שיחה עם עצמי בדרך אוזניך. כשאנו יחד, אין אנו מדברים בכך. אתה בשלך ואני בשלי. ואפשר שאתה עייף בשעה זו שיגיע מכתבי זה לידיך, אבל מתוך אהבה וגעגועים אליך הבן במדי צבא, נזכרתי כי עצמי, כשהייתי במדי צבא גוי, כשכתבתי מכתב לאבי, והוא אז גם כן במדי צבא במילואים לפי גילו, במחנה אי שם בבוהמיה, שהיא עכשיו צ'כוסלובקיה. ככה זה סובב הגלגל של דורות. אבי היה בכור לאביו, אני בכור לאבי, ואתה בכור לי, ובמדי צבא שלושתנו. אלא שאתה בצבא יהודי. שלום לך, והרגשה עצמית טובה. אני משתוקק לראותך ככל בני הבית, ולחיצת יד חזקה ונשיקה. אביך, ברכה לחבריך במחנה. ערב טוב. את המכתב שקרא השחקן יויכין פרידלנדר, כתב המשורר אורי צבי גרינברג לבנו בחורו חיים בשנת 1969, שעה שהיה מגויס לצהל. בחרנו את המכתב הזה, כמו גם את המכתבים הבאים שתשמעו הערב בהקראתו של יויכין, מתוך ארכיונו של אורי צבי גרינברג, שנמצא ממש קומה אחת מתחתנו. הארכיון משמר מאות רבות של מכתבים ותעודות אישיות, ובהם עדויות רבות לנתיבות רוחו הגדולה של אורי צבי, ולעוצמות הרגש שעולות מקשריו המרובים עם בני משפחה, ידידי נפש, אינטלקטואלים, אנשי רוח ומנהיגים. מעט מתוך אוצרותיו הבלתי נדלים של ארכיונו של אורי צבי, בכל זאת דלינו עבורכם לכבוד הערב הזה, ותוכלו להתרשם מהם בתצוגה שנמצאת בפתח האולם, ובה טיוטות כתבי יד, תעודות מצמתים חשובים בחייו של אורי צבי, תמונות ומכתבים שונים. אני מבקשת להודות ליויכין פרידלנדר, איש תיאטרון החאן, על הקראות המכתבים שעוד ילוו את המשך הערב הזה, ומזמינה את פרופסור אלחנן ריינר, המנהל האקדמי של הספרייה הלאומית, לשאת דברים. משפחת גרינברג הנכבדה, איחוד, גברת אליזה גרינברג טורמלקה, אורחים יקרים, אני לי זה שלוש רגלים שאני נוטל חלק באירוע שהספרייה הלאומית יוזמת או נוטלת חלק לזכרו של אורי צבי גרינברג. את הראשון נוטלתי עוד כסטודנט, כאשר בשנת תשל"ז, כאשר נפתחה התערוכה, הייתי קורא לה כמעט המכוננת, שעוד קדמה להעברת הארכיון למקום הזה. בעקבותיה, אם אני לא טועה, נמסר הארכיון לאחר זמן בידי הגברת טורמלקה, ועדיין הוא הולך ומתעשר מדי פעם בדברים. נוהל ומשמש כאבן פינה למחקר. ב-2016 הייתה לנו בשיתוף עם המשפחה ערב עיון מרשים ביותר, שחלק מהנוכחים כאן דיברו ונטלו בו חלק, והנה לנו פעם שלישית בשיתוף פעולה עם המכון, כינוס עשיר, מלא, מרתק, שצפוי להתקיים בימים הקרובים כאן ובמכון ללימודים מתקדמים. אני בוודאי בראש ובראשונה מברך, זה תפקידי כאן כאיש הנהלת הספרייה, אבל הייתי רוצה ליטול לעצמי חלק טיפה מעט יותר מהברכה המקובלת, בגלל יחס אישי שאני מוכרח לומר שיש לי לאורי צבי, יחס שונה, אינני חוקר הספרות, לחלוטין לא, דבר שמשחרר אותי לדבר בדברים שלא יעברו את המבחן של רובכם. אני רוצה לדבר על, הייתי קורא למה שאני רוצה לומר ב7-8 דקות שאני נוטה לעצמי, דבר שקראתי לו לעצמי ביני וביני בדרכי לכאן, שלושה סיפורי אהבה,
שלושה מפגשים שלא היו, מלבד אחד שכמעט היה, עם אורי צבי האיש. את הראשון אני הייתי אולי פותח בשיר. השיר הראשון של אורי צבי שאני הכרתי, בתור ילד, או בתור נער. קצת מפתיע, אין לו, יש לו ייחוד, כמו לכל הספר המופלא הזה, שלבני דורי הוא היה הספר היחידי המגיש ממש, שלא שלטה בו ידו של אורי צבי, שמנה את שאר ספריו מבני דורי, דבר שהפך את כולנו לרודפיו, כלומר לרודפי עותקים נדירים, לצלמי פואמות או שירים שנתפסו בבמות בלתי אפשריות, כמו שנתון, סופרי ירושלים, המיטב שבמיטב שהיה שם. השיר שאני רוצה לקרוא, אני מניח שהוא מוכר לכל עולם ומצבים. וכבר כלי הזין אדמו, הסנע בנות שיר, בוגמים, שימשוכן סמלות החופה, ועדי העדיים של קלות דמי הקדושות. שכינת השיר העברית על סימאי חלליה, ניצבת, משקפת על ים ביבשת גויים. עכשיו היא אומרת את שיר הפנים הקדוש, שאמר והחי. זה עוניו אמיתו, זה יופיו בשער הקשת בתוכי ענן, בין גשם לגשם דמיו בעולם מאחור. ועוגב אדירים, משוקע בתוך נחל קדרון, עונה בכל כוח לשיר הפנים הקדוש. לוח במבוא ב' לספר רחובות הנהר, הגדולה בקינות שהיו מן הסתם שיהיו על חורבן בית ישראל. את השיר הזה הכרתי באופן מפתיע בתור בחור ישיבה, נער בן 15, ב-1963, כאשר במפגש מפתיע ביני לבין משפחה חרדית, חרדית יקית בעצם, מסוג שהיום כבר לא קיים, בין חבר באותה ישיבה, ישיבה נידחת, דרומית, שממנה רוב תורתי וגובר תורתו, שאגב שיחות, הוא אמר לי יום אחד, אתה יודע מה, במקום מסילת ישרים בסדר מוסר, לפני מעריב, בוא נקרא אורי צבי. ידעתי על אורי צבי, אבל לא קראתי דבר ממנו כל המחר. שמעתי עליו, אחד ממחר, כפי שהיה באותם ימים, והתחלנו לקרוא, ישבנו בפינה המרוכנית ביותר של בית המדרש, וקראנו את שיר, את חובות הנהר. זה היה השיר הראשון שאני פגשתי. כן? ועוגב האדירים, המשוקע בתוך נחל קדרון, העונה בכל כוח לשיר הפנים הקדוש מהדהד באוזניי עד עצם היום הזה כפשוטו, ולא משפט שאני מכין לרגע הזה. ולבחור הזה שהתרחקנו מאוד, הוא הלך ימינה והיה בשמאלה, שמור בליבי פינה, שמורה בליבי פינה חמה ביותר. אני חייב לו את אחד הדברים החשובים ביותר בחיי, את שירה פרוץ. בעקבותיה, בעקבות הפגישה הראשונה, הפכתי את מה שעושה בחור צעיר, הפכתי לאספן. הלכתי לחפש איפה היכן נמצאים שירים, היכן לחרוג ברחובות הנהר. כי הוא סיפר לי את הדברים, הוא ידע, בא מבית רוויזיוניסטי, הוא הכיר היטב את השירה, ושלח אותי לספר הכתוב באמונה, שבעיניו היה הגדול בספרים. המקום היחידי שניתן היה לראות את זה, זה היה בעקומה העליונה בספריית בית העם, ספריית קלויזנר, ששם שנפקדה לספריית בית העם, שם ישבתי וקראתי את זה עד שקרה הדבר הבלתי נמנע. שערותי מגנב כמובן. דבר שקרה די מהר. ומכל מקום, השירה הזאת ליוותה אותי עוד ועוד. בכל מקום שהגעתי אליו, רדפתי אחרי אורי צבי בפעמים המעטות שהוא הקריא קטעים, חלקת פיסת החבל וחלקת הארי, גם בבית העם בירושלים, עם כל הסחורות הקטנות. בדפים של הארץ, בערבי חגים, שיר בולף הכלים של הכוסף ערב התקדש חג העטרה, אני מקווה שאני לא משבש, שהתפרסם ב-1951, מצאתי זרוק באיזו פינת רחוב בהזדמנות ומצטרף לאוסף, לאוסף הבלתי נדלה של השירה שלא ניתן להגיע אליה בדרך אחרת. עד כדי כך היו הדברים שכאשר הלכו והצטברו לאט לאט כאספן טוב, קנה ספרים בחנות ספרים זו או אחרת, נותר לי ספר אחד מספריו של אורי צבי שלא הצלחתי להגיע אליו. ועל פי כל הדברים, על פי כל הסימנים, בהבדל ממה שמסר לי חברי דני גולום, לא הקטרוג והאמונה היה זה ש...
שתפס את ליבי לא דווקא הספר הזה. ואז זה ספר שנמצא איתי כאן, אני אצטרך... אולי תגביר את כל פעם. הספר, ואז בשנות ה-70 כבר, אני לא זוכר בדיוק את השנה שזה היה, כשנותרתי מכל חבריי רובי ומצבי עם ספר אחד שחסר, עשיתי את המעשה שאני חייב אולי עכשיו להתנצל בפני משפחת גרינברג עליו. הוא מופיע כאן בקטלוג הנפלא הזה שכבר הזכרתי אותו, במספר 283, ביקוש הגובר לשיריו מצד קהל הקוראים והלומדים עורר כמה מהמוסדות להשכלה ליזום את הדפסת יצירותיו בהוצאות פנימיות ומצומצמות. מדי פעם היו יוזמות להדפסת השירים גם ללא הסכמת המשורר. בתשל"ד, רובין השנה, בתשל"ד, 74, הופיע ללא אישורו מהדורת צילום ביבליופילית של אימה גדולה ואליו, תר"פ, אשר נדפסה ב-60 עותקים בלבד. אני הייתי רושם. חבר שלי ואני הצלחנו להגיע לעותק, זה העותק, עותק מספר אחד ממוספר, לא לקחנו פרוטה, רק הפסדנו על זה, מספר אחד לאחד, העותק הזה עבר מיד ליד, ו... זמן קצר אחרי זה, לשמחתי הרבה, הספרייה הלאומית הציעה את זה, והפשע לא נגול ממני, אבל לפחות הוא קל במידת מה, ואני מוכרח לומר שרק אהבתנו, לא הייתי יחיד בזה, אהבתנו את שירת הצג הביאה אותנו להוציא את הספר הנעלם הזה שכמעט ולא ניתן היה להגיע אל העותק הנדיר שנשמר במטפי הספרייה הזו. כך גם באותה הזדמנות עשיתי את הניסיון הנועל, הנועז אולי, לפגוש את אורי צבי עצמו. יום אחד החלטתי שאני חייב להכיר את אורי צבי עצמו, שאני חייב לפגוש אותו, לדבר איתו. הרגשתי קרוב אליו מאוד מכל מיני סיבות שלא אפרט אותם כאן, גם בגלל הזמן. אז עשיתי פעמה יחד עם חברתי דאז לרחוב המארגנים 13, ב-11 בצהריים, באיזה יום חול שלו. דפקתי בדלת את הסיפור הזה, אני מודה שאני חושב עליו הרבה פעמים, אני לא בטוח שאני אזכר אותו כלשונו. אני מניח שהוא קצת מעופל, אז אם חליזה תזכרי את הפגישה הזאת או לא, או אם מישהו, או אם סיפרתי איזה פעם במסך קצת שונה, אני לוקח את זה ואני מתנצל. הלכנו שנינו לבית משפחת גרינברג ברחוב המארגנים 13, דפקנו בדלת. עליזה פתחה, אני מניח את היתה, כבר עבר הרבה זמן מאז, פתחה את הדלת, ואמרנו, אנחנו רוצים לבקר, אנחנו רוצים לפגוש את המשור. נדמה לי שסיפרתי את זה גם בפעם הקודמת בערב שהיה. ואז מי שפתח לנו, כנראה את, אמרנו, אתם רוצים לראות את המשורר? בבקשה. לקחה אותנו פנימה, פתחה איזה דלת, ואז ראינו את אורי צבי, עם טלית ותפילין, זועק, מתפלל ב-11 בבוקר, די מאוחר, מתאים לחסיד, זועק בתפילה קורעת שמיים. אני לא בטוח, אני, יכול להיות שאני מגזים בתארים, יכול להיות שאני מגזים בעוצמות, אבל שם היינו, הגענו באמצע תפילה, ואז שאלה, אתם רוצים לדבר עם המשורר? ואז הסתברנו ונמדדנו כל אורחים בנו. זה הפגישה שכמעט הייתה לי, לנו, עם אורי צבי, להוציא פגישה אחת אחרונה, ב-1971. אחרי תפילת נעילה ביום כיפור בכותל, ראיתי את אורי צבי לרגע, ניגשתי, החלתי לומר חתימה טובה, ביקשו אליו חסידה ולקחו אותו, ומלבד זאת לא ראיתי אותו מימיו. ברשותכם, אסיים את דבריי בקטע שאני מאוד אוהב, לא הקטע שזכה להרבה ניתוחים, להרבה תשומת לב במחקר, אבל אני לא חוקר. אני לא חוקר ספרות לפחות. אני היסטוריון. והקטע הזה אהוב עליי מאוד, ואני מקווה שיהיה אהוב עליכם גם כן. הקטע הזה חותם את הפנינה המופלאה, לא רוצה להגיד היהלום שבקטע, קטונתי מלהכתיר את היהלומים שבקטע הזה, אבל פנינה מופלאה בחתימת המטריון בקוטב היצבון, 1925 גם כן. הפרק האחרון, סיום הספר, אלוהים וענייו. ומתי מתפלל להשיר, ומתי אני? וכיצד מתפלל להשיר, וכיצד ואני? תפילת השיר קבועה בסדר התפילות מדור ועד דור ובכל שום. הוא חושב שיש שעה קבועה לאכילה ושתייה ולמנוחות. כך יש לו שעה קבועה לתפילה. הרבות השעה שם שנות. העדר נמצא בשדה,
גלגלי המכונות בשקשוקם, ואגב, אומר הלאה, הוא מתפלל, הוא אומר, אלוהינו, בלשון רבים. ואילו תפילת העני, בשעה של היום ולא לילה בנפש, פעם בדרך ופעם בתונדק. על פי סדר התפילות הוא נמצא ברוח, ועל פי העיגונות עד חדרי ואתם. גם הבגד שנחרך משמש מתפלל, הירקות שלו. חרטומי הנעליים וקשים והקהים בפת קיבר שלו מתפללים. מראית הידיים הנבוכות מתפללת, ודאי עמוק מאוד בתחתית הזמן. כשאני עומד ומתפלל בתמצית הצלוטה וגונח מן אדם, אלוהי בלשון יחיד. מדרש עניים עצמי. תודה רבה לכם. אני רוצה להזמין את המשוררת, אליזה גרינברג, לברך בשם המשפחה. אליזה, המוכרת גם בשם העט, עין תורמלכה, שם שהעניק לה אורי צבי, היא משוררת מרתקת, בקיאה גדולה בכתבי אורי צבי. אני רוצה להודות לה ולדודי ולכל המשפחה על שיתוף פעולה מופלא ועל הביטחון ועל האמון שנתתם בארגון של הכנס הזה. אליזה, בבקשה. ברכותינו למשתתפים בכנס השירה לכבודו של אורי צבי גרינברג ומיטב הברכות לנוכחים כאן. הכנס נקרא בשם באמצע העולם ובאמצע הזמנים, ואני מוסיפה באמצע העולם ובאמצע הזמנים, וירושלים זו האמצע. בבית זה, בית הספרייה הלאומית, מצוי אחיונו של המשורר, בראשותם של היושב ראש של הדירקטוריון דוד בלומברג, המנכ״ל אורן ויינברג ופרופסור אלחנן ריינר, המנהל האקדמי של הספרייה הלאומית. כנס זה הינו הכנס הראשון המורחב, הנערך לאחר 37 שנים לפטירת המשורר. את כינוסו יזמה פרופסור תמי וולף מונזון, ממשיכת דרכו של פרופסור ברוך קורצווייל מאוניברסיטת בר אילן. ואת הכנס מקיים המכון ללימודים מתקדמים בירושלים ובמימונו. יבואו על הברכה. אחיונו של המשורר הוכן בידע, בתבונה ובדייקנות וברגישות, בהכנה יסודית לחוקרים ולמבקרים. על פי עבודתם של רפי וייזר המנוח וירון סחיש, יכולנו להוציא לאור את כל כתבי הצג הכוללים שירה ופובליציסטיקה ועוד בעברית וביידיש. בהיותו ילד חזה את הירח המלא משתקף בנהר, וחפץ היה לשחות בנהר כדי לראות מה מצוי מתחת לירח. והוא ילד שנולד להיות משורר הטבע, כוחות הטבע. עמדו למשורר אוהבים ומריצים, וניחם יריבים לשירתו ולדבר ריחו, מתנגדים לאידאה שהאמין בה. הוא משורר לוחם בחייו כבשירתו. היה אהוב בחברה הביתרית, בלוחמי האצ"ל והלח"י, וחברי המחתרת כנגד הכיבוש הבריטי ציטטו את שיריו. חייבים אנו להודות לכל מי שעזר למשורר בחייו ובכתיבתו ועד היום הזה. חובה עמוקה לפרופסור ברוך קורצווייל, שהיה הראשון, היחיד, שלימד את שירת הצג באוניברסיטאות. בבר אילן ייסד את המחלקה לספרות עברית בזיקה לרוח היהדות לדורותיה. כשהוא משוחרר מן הרוח הפוליטית שהשתלטה על פני הספרות ודובריה, הוא הקים צוות תלמידים שהם
קמו חוקרים נאמנים לרוחו של המשורר. דוקטור גדעון קצנלסון היה המורה הראשון שהעז ללמד בבית ספר תיכון. עמדו לפטרו, וראש העיר רמת גן, אברהם קריניצי, עמד לצידו, והוא המשיך ללמד שירה זו. גוסטב שוקן הצג לא פרסם כל שיר בזמן מלחמת העולם השנייה. לאחר 45 לא היה למשורר עיתון ספרותי שיוכל לפרסם בו את מחזורי שירתו הארוכים על השמדת העם. שוקן הפקיד בידי המשורר דפים שלמים בעיתונים להדפסת שירי רחובות הנהר. יוחנן ארנון, שגדל בארץ נוכריה ולמד עברית בארץ, הבחין בערכה הרב של שירת המשורר והחליט לקבל על עצמו מפעל של הכנת ספר ביבליוגרפי. הוא התמסר לכך במשך 8 שנים תמימות וחיפש בין מאספים, עיתונים, חוברות וספרים את השירים שפורסמו בכמה ארצות. לא זכר היכן נתפסו, המשורר לא זכר היכן נתפסו, ובנדודיו הרבים לא אגר את שיריו ולא זכרם. ארנון הוציא לאור ספר ביבליוגרפי קרוב למות המשורר, ועל סמך ספרו זה יכולים אנו לעקוב אחרי חייו של המשורר הנודד, לדעת מה הדפיס, היכן ומתי. גדולה זכותו. יצחק טאוב, מנהל מוסד ביאליק, החליט להוציא את כל כתביו של הצד. בארץ לא היו הוצאות הספרים מוכנות לקבל על עצמן השקעה כל כך גדולה. עורך המהדורה של כל כתביו, פרופסור דן מירון, כונן את העריכה בתוכנית מופתית, ובנה את הסדרה על פי רוח הדברים ולא הסדר התאריכי. הוא מכיר בערכה של האידאה התאונה בשיר, ומקפיד על הדיוק והמשמעות החבויה, חונן בדקות ההבחנה. פרופסור, דוקטור יהושע יבין ורעייתו מרים, שמרו במשך שנים רבות על חיי המשורר בשנות הרעב והרדיפות. בזכותם יכול היה משורר לכתוב את אשר כתב ולהוציא לאור את ספרו החשוב, ספר הקטרוג והאמונה. פרופסור ישראל יבין, חבר האקדמיה ללשון, היה העורך הלשוני של הכתבים. שמחנו על הכרתו העמוקה בלשון העברית. דוקטור שלום לינבאום, חוקר הספרות העברית והיידיש ומחקר על שירת עצמם. פרופסור ישראל אלדד, פובליציסט ומתרגם, חבר הנהגת לוחמי חירות ישראל, בקי בתולדות ישראל, פרסם את דבריו בתואם עם רוחו של המשורר, הן בעת המחתרת, הן לאחריה. תמיכתו הפוליטית-מדינית חיזקה את המשורר ואימצה את רוחו, והייתה חשובה מאוד למשורר בהיותו בחזית המחתרת הלוחמת. אליהו עמיקם, חבר לחי, איש אשכולות, עיתונאי אמיץ, יצא להגנת אורי צבי פעמים רבות, דאג לחייו של אורי והדגיש את הפן הלאומי בשירה. אבא חימייר, חבר ביתר, עיתונאי ופובליציסט, היסטוריון לוחם אידיאולוגי ברוחו של הצאר. גאולה כהן ייסדה את בית מורשת הצאר במטרה להרחיב את תחום קוראי השירה
ומתרגמיה. פרופסור דוד ויינפלד, אוהב שירה ומתרגם, חוקר הקוליות השירית של אורצבי. פרופסור בנימין הרשב הבחין לראשונה במקצב המוזיקלי של שירי המשורר, הקשיב לחרוז הלבן וייחס אותו לשמיעה פנימית של המשורר. בחן את המקצב התנכי ואת סכימתו וחיבר אליו את השירים. אריאל הירשפלד, פרופסור אריאל הירשפלד, כתב מסות ופרשנות על השירה, הכוללת בחינה ספרותית, אומנותית, מוסיקלית וחוללות אחת. בגישה של דקות הנפש וביושר לב, בעיקר הביא לידי אהבת השירה. רבותיי, הרגשתי לנכון להביא את שמות האנשים ששמרו על שלומו של המשורר, וידידותם הפכה לעידוד הכוח השירי של אורי צבי. חוקרים רבים השכילו להעלות אור על שירתו, רבים העמיקו חקר והבהירו את היקף השירה ואת עומקה, את הדקות והערגה, את הכעס והחרון, ככל שרגישותם ורגישות אמת היא, יבורכו כולם. עליי לבקש את רשותכם להזכיר את עזרתם של ידידיי, כאשר לאחר פטירתו של אורי צבי ניצבו לפניי קשיים כבדים מנשוא וללא תמיכה כמעט. לולי תמיכתם האיתנה של בני משפחתי ולולי עזרתם של שמואל תמיר, נוגה דוכורני תמיר ופרופסור מירון איזקסון המשורר, לא הייתי יכולה להביא עבורכם את הדברים במקומם מאוד. מבקשת אני לומר דבר אל הנשים הרבות החוקרות את שירי אורי צבי. בעברית תקנית האומר מספר רבים כולל תמיד את מספר הרבות, מתוך רגש של שוויון וכבוד. על כן לא קיניתי בשם רבות, מדברי על הכותל. תודה רבה, ליזה. בשנת 1927, כאשר שהה דוד בן גוריון בצרפת, הגיע לידו מסתו של אורי צבי, תוספת האלמנטים ותמורות המושגים בדעת האדם. מסע שהתפרסמה במוסף לשבתות ולמועדים של עיתון דבר, ומאוחר יותר נכללה בספרו של הצג כלפי 99. נשמע עכשיו את מכתב התגובה של בן גוריון לקריאתו במסע זו, מכתב ראשון מבין רבים המבשר את מערכת היחסים ארוכת השנים בין השניים. יויכין. 23 באוקטובר 1927. אורי צבי. בעיירה קטנה בצרפת, ביום ראשון סגרירי, כלו בחדר, מקשיב כל היום לקשקוש טיפות הגשם הדק שאינו פוסק, נוגה וגלמוד, כאילו עזוב לבדי בנחר קר ודומם, הגיע לידי מוספו של דבר ובו מאמרך, מסתך, עם השם הקשה והארוך, מסכת האלמנטים וכולי. למה אתה בוחר לך שמות כבדים שכאלה? וקרטיב פעם ושתיים, ורציתי להושיט לך ידי מרחוק ברחש תודה, כי בקוראי את רשימתך הרהרתי בתקווה. אולי זהו האיש אשר ישיר לנו את שירת האדם עלי אדמות. שלך, בן גוריון. בטקס שהתקיים בשנת 1966, במלאת לדוד בן גוריון 80, נשא אורי צבי גרינברג דברי ברכה בשם הידידות האמיצה והערכה הגדולה שרחש לי בן גוריון. הנה חלק מתוך דבריו של אורי צבי באותו אירוע.
אני שולח את ברכת הכבוד בשער ה-80 הגבוה לדוד בן גוריון כידיד בכל עת. אף בימים הבוערים שעמדנו איש כנגד איש במסע ומריבה ובזעם רב ובחריקת שיניים במהלך המאורעות, שאני קורא לכך המהפכה העברית למען מלכות ישראל מחודשת, זה שטח של 43 שנים. וכשקמו עליו לעינינו בעת האחרונה סוקלים ורוגנים ומשפילים כבודו עד אפר, לא מבחוץ דווקא, אלא קודם כל מבית, קמתי לימינו, כי ידעתי שלצד בן גוריון המבודד צריך לעמוד בר מצפון במעלות החלוץ. כי לא בשל נסיגה מסיני, ולא בשל אי כיבוש הר הבית, או בשל אי הרחבת גבולין, ואי כיבוש כל קווי המים הנחוצים למשכנו, קמו עליו המבזים, אלא מטעמים להפך של אידיאלים אלו. במעלות טיפוס החלוץ, הכרתי את האיש, בהיותינו עדיין למטה ממספר 100,000 נפש באו. ומעלתו זו הנחשבת בעיניי היא שאף בהיותו לראש ממשלת ישראל ושר הביטחון שלה, נשאר במעלות החלוץ כפי שהיה לפניכם, באותו נוסח הדיבור ובאותו מנהג שנהג קודם, באותו פתוס, באותו חרון ובאותו אופן יחס. אם באורותיו ואם בצלליו של טבע החלוץ בימים ההם, בשעה שנמוכים ממנו, שהגיעו על ידו לשררה, עלתה בהם יהירות מתוקה, אף שהמשיכו להופיע בפומבי גם בלי קישוטי עניבה. מבטם הביע גאות העלייה לדרגה. דברים שהכריז בן גוריון בקול על בימת הכנסת עם גמר הניצחון על מצרים במלחמת סיני, תקומת מלכות ישראל השלישית, קיימים לבלי הפוגה כדיברות חקוקות בלוח חיינו הגיאופוליטיים, וקולו עומד ויעמוד בסולם הקולות העליון ההיסטורי עד שוב נשוב למקומות שבם דרכו גיבורי ישראל לפי צו, בבחינת כי בנוסח התלמוד המסורתי כיבוש דוד, כיבוש דוד שמי כיבוש. כולם מכירים את הביטוי הנ"ל? אין צורך להרחיב. לא מכירים. שאלתי לתומי את תמי, והיא הסבירה לי שמדובר בסוגיה מהמשנה שעוסקת בשאלה האם כיבוש פרטי, במקרה זה של דוד, את סוריה, לא במסגרת כיבוש ארץ ישראל, האם חל עליו אותה קדושת הארץ, ויש מקיים עליו מצוות מעשרות וכו'. הדעות חלוקות ביחס לזה. ומן הסתם, שכאן אורי צבי מדבר על כיבוש סיני במבצע סיני, והוא טוען שיש להתייחס לזה כאל כיבוש ארץ ישראל, אף שזה נעשה מבחוץ. אף שאנוס היה בן גוריון עצמו בלחץ גויים גדולים מכוחנו להאפיל על, על המילים הזוהרים של ליל הניצחון בכנסת, כיבוש דוד עוד שמי כיבוש, לכתנו במדבר בארץ לא זרועה, כך הוא חותם, 1966. ולמי שזוכר, ואני מניח שכולם זוכרים, ש-11 שנה לאחר מכן, בנאום הניצחון של בן גוריון, של... כן, פרויד מדבר בלשוני, של מנחם בגין, הוא הודה לרעייתו ואמר, זכרתי לך לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. מן הסתם הייתה פה התייחסות לאורי צבי. 1966. מכובדיי, קהל יקר, ערב טוב. אני שמחה לקיים בספרייה הלאומית את אירוע הפתיחה של סדנת המחקר באמצע העולם ובאמצע הזמנים
הפואטיקה והפובליציסטיקה של אורי צבי גרינברג, ומבקשת להודות לצוות הספרייה הלאומית, למוריה ברגיל וליושבה, דוקטור יושבה סמית שיינברג, שמנחה את הערב, שבזכותן הדבר התאפשר. שלוש סיבות הובילו אותי לרצות לפתוח דווקא כאן, בספרייה הלאומית, את סדנת המחקר. כבר הוזכר כאן על ידי פרופסור אלחנן ריידר, שלפני יותר מארבעה עשורים, בשנת תשל"ז, בהגיעה אורי צבי לגבורות, התקיימה בספרייה הלאומית תערוכה יוצא דופן בהיקפה ובערכם הסגולי של חומריה. 323 מוצגים שכללו כרוזים, תמונות, כתבי יד, מכתבים, ציורים ותרגומים, המחישו לראשונה לקהל הרחב את מלוא עומקה של יצירתו הספרותי והפובליציסטית של אורי צבי גרינברג ושל כל שנכתב עליה. הקטלוג היפהפה שכתב וערך לתערוכה חנן חבר, אז סטודנט צעיר בראשית דרכו, קטלוג שנכללו בו תרגומיו הנפלאים של שלמה צוקר, שאני שמחה לראות אותו כאן הערב בינינו, תרגומים הנפלאים כמובן של שירי הצג ביידיש לעברית, העמיד לראשונה תמונה ביו-ביוגרפית מקיפה של המשורר, ויש לו מעמד חלוצי בחקר יצירתו של אורי צבי גרינברג. הסיבה השנייה בעיניי למרכזיותה של הספרייה הלאומית בהקשר של הצג, וזה כמובן מוזכר כבר הערב, קשורה לאוצר הגנוז ונמצא כאן, ארכיון הצג ששוכן במחלקת הארכיונים בכתבי היד. בעיניי זהו אמצע העולם של שירת הצג, של יצירתו. אבן השתייה של המחקר והלב הפועם שלו, שבו מצויים המפתחות למסעות הקסם המסתורי ביצירת אורי צבי גרינברג, והמפגש הבלתי אמצעי עם הספרות העברית בהתהוותה. במסגרת סדנת המחקר יערך ביקור מיוחד בארכיון, בו ירון שחיש, שמופקד על ארכיון הצג, יחשוף בפני החוקרים דוגמאות מהאוצרות המחקריים הגנוזים בו. זאת הזדמנות להודות גם לירון על כל העבודה הנפלאה שהוא עושה לאורך כל השנים. דוגמאות אחדות, כאמור, יושבה עצרה בתערוכה הנפלאה שנמצאת כאן בחוץ, ומי שלא הספיק לפני הערב הזה מוזמן להסתכל בתצוגה שבחוץ. ובאשר לסיבה השלישית, כל הבית לקודש, למחלקה לארכיונים וכתבי היד, נחשפה נפשו להגיע אל מאחורי הפרגוד. גם אני, בשנים בהם עבדתי על הדוקטורט, נחשפה נפשי להגיע אל החדר הקטן, העמוס ספרים, בו ניתן היה לדבר ולהישאב לשיחות עמוקות ומלאות ידע עם רפי וייזר, שבמשך שנים רבות ניהל את מחלקת הארכיונים וכתבי היד ועם ירון שחיש. בחודש יולי השנה נלקח מעמנו באופן פתאומי רפי וייזר היקר, שהיה עבורי ועבור חוקרים רבים אוצר ענק של ידע, של חוכמה ושל נדיבות לב. אני מבקשת להקדיש את הערב לזכרו המבורך של רפי וייזר, ראש מחלקת הארכיונים וכתבי היד בספרייה הלאומית. עוד אני מבקשת להזכיר מתוך הכרת הטוב את יוחנן ארנון, הביבליוגרף של הצג, שכל חוקרי הצג חייבים לו חוב עצום לעבודתו הקפדנית והמסורה במיפוי יצירתו של הצג בכל שנכתב עליה. מפעלו של יוחנן, שנעשה בראשית שנות ה-80 באמצעים לא דיגיטליים, משמש עד היום תשתית הכרחית לכל חוקר הצג בקביעת התיארוך של שירים והמאמרים ובהשוואות נוסחים. בראשית שנות ה-90 החל מוסד ביאליק במפעל הכינוס הגדול של כל כתבי אורי צבי גרינברג, בעריכתו המדעית של פרופסור דן מירון ובפיקוחה המוקפד של רעייתו המשוררת אליזה גרינברג טורמנקה. מאז ועד היום ראו אור 19 כרכים, מהם 13 כרכים של שירתו העברית, כרך אחד של איורים שהצג רשם, וחמישה כרכים של כתיבתו הפובליציסטית והמסעית בעברית. מתוכננים לצאת לאור עוד 6 כרכים של שירתו ביידיש, מקור ותרגום לעברית. מפעל הכינוס הגדול, אותו נושא פרופסור דן מירון על כתפיו, הוא אחד הפרויקטים התרבותיים המשמעותיים ביותר של דורים. פרויקט מונומנטלי זה, שנמשך על פני קרוב לשלושה עשורים, חושף את הקהל הרחב לכל אוצרות כתיבתו השירית והפובליציסטית של הצג, שקודם לכן ראו אור, כפי שתואר קודם, במהדורות מוגבלות,
הפרויקט מעורר התעניינות מחודשת במפעלו הספרותי של המשורר, וחולל מהפכה של ממש בחקר יצירתו של הצג ובקביעת מקומה בקאנון של השירה העברית בדורנו. לצורך הרצאה זו אני מבקשת להרחיב אודות כרכי הפובליציסטיקה. הכרכים כוללים את כתיבתו הפובליציסטית של הצג, נחלקים לשלוש חטיבות מובחנות. בחטיבה הראשונה, מאמרים שכתב מאוגוסט 1923, עת הצטרף באופן אקטיבי לתנועה הציונית ועד לשלהי שנות ה-20. בשנים אלה, בהן היה מזוהה עם האתוס החלוצי של תנועת העבודה, מאמריו התפרסמו מעל במותיה השונות, דוגמת הפועל הצעיר, קונטרס והעיתון היומי דבר, בו כתב מאמרים למעשה מהגיליון הראשון ועד שלהי שנות ה-20. החטיבה השנייה כוללת בתוכה מאמרים שהצד פרסם במהלך שנות ה-30, לאחר שהצטרף לתנועה הרוויזיוניסטית בהנהגתו של זאב ז'בוטינסקי. המאמרים פורסמו בעיקר בדואר היום, שלמין פברואר 1929 הפך לכלי מבטאם של הרוויזיוניסטים בארץ ישראל. ז'בוטינסקי אומנם שימש אז באופן רשמי כעורך העיתון, אך האיסור שהטילו עליו שלטונות המנדט לשוב לארץ, הפך את אורי צבי בעצם מ-1930 לקול הדומיננטי והמעצב של העיתון, ובהמשך גם לקול הדומיננטי של עיתון העם והירדן. החטיבה השלישית כוללת מאמרים ונאומים למין הקמת המדינה, בפרט כאשר רצה כיהן כחבר כנסת מטעמה של תנועת החירות, וכן מאמרים שפורסמו במשך 5 שנים בידיעות רמת גן. היה זה עיתון בעל אופי לוקלי, שקהל קוריו מצומצם לאין ארוך מהבמות הארציות והמרכזיות בהן הצג הדפיס עד אז, בכל שנות יצירתו. ובכל זאת, הוא בחר לפרסם בו בעקביות וברציפות את מאמריו, כמחווה כלפי המקום בו משפחתו בנתה את ביתה. המאמרים שנפסו בידיעות רמת גן בשנים 1959 עד 1963 נשאו בחלקם הגדול אופי הגותי ודנו בסוגיות לאומיות, חברתיות, פוליטיות ותרבותיות, כמו בחינה מוסרית של משפט אייכמן, הרהורים ל-17 בתמוז, או עיסוק במהותה של התודעה היהודית. בצדם, היו גם מאמרים שעסקו בסוגיות לוקליות, כמו ברכה ליום הולדת ה-90 לרב לנדס, רבה של רמת גן, או התייחסות למגורי המשפחה על גדות הירקון, מתוך השוואה לימי ילדותו של הצג, על גדותיו של נהר הבוג בפרט. כ-500 מאמרים נכללו בחמשת כרכי הפרוזה במהדורת כל הכתבים, מלווים בהערות הסבר ופרשנות. הערות אלה אוצרות ידע אנציקלופדי רב, מבארות מושגים, ראשי תיבות ושיבושים שנפלו במאמרים, ובעיקר שופכות אור על הנסיבות ההיסטוריות, החברתיות והפוליטיות שעל רקען נכתבו המאמרים. ההחלטה לכלול את חמשת כרכי הפרוזה העבריים של הצג לאחר כרכי השירה מבטאת אמירה עקרונית ביחס לחשיבותה ולערכה של כתיבתו הפובליציסטית של הצג במכלול מפעלו הספרותי. גישה זאת תבוא לידי ביטוי גם בסדנת המחקר באמצע העולם ובאמצע הזמנים שתתקיים ממחר כאן בקמפוס במכון ללימודים מתקדמים ובה ייבחנו השירה והפובליציסטיקה של הצג במכלול ההקשרים ההיסטוריים, התרבותיים, הפוליטיים, הפואטיים והלשוניים. בדבריי הבאים אתמקד במאפייניה של כתיבתו הפובליציסטית של הצג ובזיקות ההדדיות בינה לבין כתיבתו השירית. הצג מעולם לא ראה בכתיבתו הפובליציסטית אפיק צדדי שנועד לצורכי פרנסה או לביסוס התקבלותה של שירתו. הוא ייחס חשיבות רבה לעצם העיסוק בחומרי המציאות היומיומיים ועם עלייתו לארץ, הוא בחר לפרסם את שיריו ואת מאמריו דווקא בעיתוני הפועלים, מתוך רצון להשתלב בעולמם החברתי והמנטלי של החלוצים ולהשפיע על חייהם התרבותיים. באמצעות הפרסום התכוף של שיריו ומאמריו בעיתונות הפועלים, הוא קבע את ההקשר האידיאולוגי של יצירתו, ובשנות ה-20 הגדיר הציבור החלוצים בקיבוצים ובמושבות כקהילה המפרשת של יצירתו. הוא נעד לפנות לקוראיו מתוך שיח אינטימי, וכשכתב הערת הסגר כמו "הב ידך הקורא", הזמין את קוראיו לממש את הטקסט ולפענח אותו.
על אף שהכתיבה הפובליציסטית היא חטיבה מובחנת במפעלו הספרותי של הצג, קשה לבודד אותה מצד תכניה ולשונה מהקורפוס השירי שלו. כמשורר שהיה מאוד מודע לאוטופואטיקה שלו, לא רק שהצג לא הסתיר את הזיקות ההדדיות בין השירה לבין הפובליציסטיקה, אלא הוא אפילו עודד את קוראיו ליצור בעצמם זיקה ביניהם באמצעות ציטוטים ורפורים מהשירה לפובליציסטיקה ומהפובליציסטיקה לשירה. ניתן לטעון כי שירתו של הצג משוחחת עם עצמה ועם כתיבתו הפובליציסטית באמצעות רפורן של מילים, צירופים או יחידות שיח באותו טקסט עצמו או בין טקסטים שונים. הצג השתמש בפובליציסטיקה כסוכנת של שירתו, כדרך להנהיר אותה, להרחיב או לפרש אותה, או לאפשר לקוראים לעגן אותה בהקשר פוליטי וקונקרטי יותר. עם זאת, לפעמים הטקסט הפובליציסטי הקדים את הכתיבה השירית, ובמסגרתו השתמש הצג במילים מסוימות בשכיחות גבוהה במיוחד. כך בשנות ה-30, מילים כמו סנבלת, סקרקים או אלביון הופיעו לראשונה בשכיחות הפובליציסטיקה, ובהמשך הפכו לצפנים לשוניים ביצירתו של הצג הן השירית והן הפובליציסטית. לעתים קרובות נקט הצג בטקסטים הפובליציסטיים בלשון מטאפורית, ואף יצר לראשונה צירופים כבולים ייחודיים, כמו הכרת הישות או גלילי עלי קלונס, שבהמשך יופיעו כצירופים כבולים פנימיים בלשון השירה. הפובליציסטיקה היוותה אפוא לא רק זירת פולמוס או מרחב להבעת עמדותיו ותפיסותיו, תפיסת עולמו של הצג, אלא גם קרקע מרתקת ליצירתה של פואטיקה חדשה שנותנת ביטוי למציאות משתנה, פואטיקה שמאפשרת לקעקע את המוסכמות הישנות ומדגישה את תפקידה האוונגרדי של הספרות. מגמה זו בולדת במיוחד במאמרים בעלי אופי פרוגרמטי, כמו אלה שהדפיס במחצית שנות ה-20, בעיקר בקונטרס ובהפועל הצעיר. מאמרים שסגנון הכתיבה שלהם מזכיר מאוד את המניפסטים הפואטיים שהדפיס ביידיש בגיליון האלבטרוס. אדגים את דבריי בשני מאמרים, עלי קרקע כאן ומונטנגרו איננה מלכות. המאמר עלי קרקע כאן התפרסם בקונטרס ב-14 בדצמבר 1923, 10 ימים בלבד לאחר שמשורר עלה לארץ. במוקד המאמר, יחסו האמביוולנטי של המשורר לאירופה ורישומו של המפגש הבלתי אמצעי עם המציאות הארץ-ישראלית. דווקא המפגש עם הקרקע הארץ-ישראלית מעלה בו מחדש קונפליקטים שחווה אותם ושהעסיקו אותו באלבטרוס. שאלת יחסו הדו-ערכי לאירופה כמולדת וכמקור יניקה, מנטלי ותרבותי, לעומת תחושת האחרות, הזרות והניכור שחווה בה כיהודי. במאמר, אירופה מתוארת בשקיעתה. אני מצטטת. עכשיו חולה היא אירופה, בשרה של אישות גדולה נבאש. אירופה מקיעה את יהודיה מתוכה, ואף על פי כן הם מבקשים להיאחז בה ולאהוב אותה כמולדת. גם במחיר עיבוד סמליה של היהדות וסיגול עולם המושגים הנוצרי. אה, האם לא חפצנו לאהוב גם את מולדת האנות? אך, אם לא בשיניים קרסמנו אדמה, שם וחפצנו להירתק בה? האוהב היהודי מודע לסבל ולתחושת הדחייה, ובכל זאת איננו מסוגל להתנתק, מפני שהוא קשור בטבורו הרוחני והמנטלי לאותה מולדת אנות. ההימצאות עלי קרקע כאן מעלה בדובר קונפליקטים חדשים, למשל פער בין הציפיות המוקדמות לבין מימושן, בין רומנטיזציה של ארץ ישראל לבין ראייה מפוכחת וריאליסטית של המציאות, שבמידה רבה לועגת לראייה הרומנטית וחושפת את כשליה, הן ביחס להערכת המציאות הארץ ישראלית והן ביחס להתבוננות מחודשת במציאות האירופית. המאמר עלי קרקע כאן מייצג במידה רבה את כתיבתו הפובליציסטית של הצג בשנתו הראשונה בארץ. לא רק בגישתו הפרוגרמטית, אלא גם בלשונו ובעיצובו הרטורי. המילון האקספרסיוניסטי על שלל מאפייניו המוטיבים והסימבוליים בא בו לידי ביטוי בשימוש מתארים ופעלים קשים
בקולות צורמים כמו נביחה, שאגה, זעקה, ובאווירה תזזיתית. דרך הצגת הטיעונים במאמר, אסוציאטיבית. מעברים חדים מנושא לנושא, ללא קישוריות לוגית נראית לעין. לשון הטקסט בנויה משכבות שונות. לשון הקינה מקראית, סיומות אופניות ללשון חז"ל, כמו בולבוסים, השתפכות הנפשים, שימוש בארמיזמים או ביידישיזם. לכך מצטרפים אלמנטים רטוריים, כמו משפטי ייחוד, משפטים אליפטיים, שאלות רטוריות, מילות קריאה, שיוצרים מצטרפותם יחד תחושה של אי שקט. הטקסט בנוי ממעברים במשפטים מורכבים, ארוכים מאוד, למשפטים קצרים, בני שתי מילים בלבד, שיוצרים מתחים ריתמיים בתוך הטקסט. מתקבלת איזושהי תחושה של טקסט רועש כתוצאה מהשימוש המרובה בסימנים גרפיים, כמו מקפים מחברים, או מקפים מפרידים, שלוש נקודות, או מקפים שמודגשות בפיזורותיות. עוד בולט במאמר ערבוב בין חומרים נמוכים לבין תמונות בעלות צביון מבין מובהק, כמו למשל אלה שמקורן בספר ירמיהו ובמגילת איכה. בסיום המאמר מנסח הצג את הפרוגנוזה שלו ביחס לתפיסת המציאות הארץ ישראלית. לא בכדי קדחו מיבשי הביצות וחוצבים בחלמיש מיני בילויים ועד הם. אי אפשר שלא לראות פאר הלוהט סביב כל גולגולת עובד פרועה מתחת השמיים כאן. הצירוף פאר הלוהט מדגים את פרשנותו של הצג לתמונת המציאות ואת ניסיונו להעניק משמעות חדשה לקיום הירוד של חיי החלוצים. באמצעות הלשון האוקסימורונית הוא משמר את אופייה הריאליסטי של המציאות, אך בלי לוותר על רוח החזון. באותה עת הוא מבקש להבליט את הפער שבין עליבותה החומרית של המציאות הארץ ישראלית לבין משמעויותיה הסמליות. למעשה, הצג קבע כאן קווי מתאר לנוסח הארץ ישראלי של יצירתו למעלה מחצי שנה לפני שעשה זאת בשירה, למשל בפואמה ירושלים של מטה. בנוסף, הוא יצר לראשונה במאמר, בעלי קרקע כאן, צירופים גבולים ייחודיים שיופיעו בהמשך, כמו אותו צירוף שהזכרתי, הכרת הישות או המצולב הגלילי עלי קלונס. או פיגורה רטורית כמו אימת ההרים בליל ירח, שבה לראשונה מתקיים קשר התסמוכת בין אימה לבין ירח. מאמר פרוגרמטי חשוב נוסף הוא מונטינגרו איננה מלכות, שנתפס בהפועל הצעיר בניסן תרפ"ד. זהו מאמר קולמוסי שנכתב כמענה לדברי הביקורת שמתחו על הצג סופרים ומבקרים שונים, בהם יהושע חוני רבניצקי, דוב קמחי וזלמן שניאור. הפולמוס של הצג עם שניאור, שהתפרס על פני מספר מאמרים ומאמרי תגובה, לבש צביון אישי ופוגע במיוחד. במהלכו הטיל שניאור ספק באותנטיות של אורי צבי להיות מייצג נאמן לציבור החלוצים. עיון במאמר מונטנגרו איננה מלכות מעלה כי נכתב בזיקת קשר הדוקה לפרולוג שכתב הצג לספרו אימה גדולה והריח, שראה אור באותו חודש ממש באפריל 1924. בחלקו השני של הפרולוג מנסה הצג להתמודד עם השאלה מדוע במאמרים שנתפסו כנגד שיריו הותר כל רסן ואת מקומה של הביקורת העניינית תפסו הגידופים. הוא נוקב בשלוש סיבות לכך שהוא מרגיז את מבקריו. העובדה שהוא מכיר בערך עצמו ובמקום הפואטי של שיריו, קריאתו לחילוף משמרות בשירה העברית שמקוממת עליו את הדור הקודם, והקושי של מבקריו להתעמת עם משנתו הפואטית המקורית, הסדורה והמגובשת, אותה הוא מציב כלפי מי שהוא כינה אותם אינוולידי הרוח, כל אלה שחרפו אותו. בעוד סגנונו של הפרולוג מאופק יחסית, כמתבקש מדברי פתיחה לספר, במאמר מונטנגרו איננה מלכות, הציג הצג את אותם טיעונים ממש, אך בסגנון פולמוסי חד ונוקב. בדיון הפותח, הוא מברר את שורשי הביקורת או ההתקפה שכוונה נגדו. הוא תולה זאת בעובדה שאיננו נמנה עם חבורה ספרותית מוגדרת,
אך גישתו המקורית והמתבדלת איננה נושאת חן בעיני מי שרגילים להסתמך זה על זה או לצטט זה מזה. יש חוק בספרות העברית, כותב הצד, שאפשר לומר רק מה שנאמר כבר, משום שצריך להיות מושפע מן העריות שבחבורה, מן הסגנון המקובל, לעלות גירה מאותו סיכום רגשות וצאצאי רגשות שהובאו משכבר והיו למים העומדים. אסור לבוא לידי הכרה עצמית כלל. הספרות העברית איננה מקבלת אותו משום שהיא נעדרת עצמאות מחשבתית. יש בה אומנם סממנים חיצוניים של אוטונומיות, אך כמו מונטנגרו שלחוף הים האדריאטי, שזכתה לעצמאות, אך לאחר מלחמת העולם הראשונה, עם השתלבותה ביוגוסלביה החדשה, חדלה להיות מדינה עצמאית. כך גם העשייה והפעילות הספרותית קיימת רק כאילו וכביכול. להסבור מונטנגרו בחותרת המאמר ולהקבלה המשתמעת יש פונקציה של הזרה, שמבקשת להפנות את תשומת הלב בדרך מפתיעה ולא צפויה למתרחש בקהילה הספרותית. בהמשך הדברים לועד הצג לשמרנותם של בני הדור הישן, שאינם מסוגלים להיפתח לזרמים חדשים, ועל האופן בו הם מנסים לחפות על אי ידיעה ואי הבנה, בזלזול כלפי כל מה שיש בו מיני איזמוס. אקספרסיוניזמוס, קוביזמוס, פוטוריזמוס. הצג מסיים את המאמר בנימה אישית, מתוך הכרה ברורה בערך עצמו. אם בואי לארץ ישראל, חזרתי ליצירה העברית, לא כאורח, אלא ככזה שיש לו איזו עמדה בספרות ישראל, ושיש לו אהבה והיכולת הלשונית בעברית ליצור בה לכל הפחות במידה שיצר בספרות שבגולה. הקשרים האדוקים בין המאמר מונטנגרו אלן המלכות לבין הפרולוג לאימה גדולה וירח וסמיכות הזמנים בפרסומם מלמדים אותנו על אופן התבקשותה של התודעה היוצרת של הצג, בדרך של ניוד מושגים, צירופים לשוניים ומוטיבים מטקסט לטקסט ומז'אנר לז'אנר. כך גם צירופים לשוניים כמו האלף השישי, הדם והבשר, ירושלים של מטה וקפיצת הדרך, משמשים כותרות לפואמות שמופיעות בספר ימה גדולה וירח, ולצד זאת מופיעים כצירופים גבולים גם בפואמות אחרות ובלשון הפובליציסטי. לצד הזיקות ההדדיות בין הפובליציסטיקה לבין השירה, ניתן לזהות גם מתחים פנימיים שחווה הצד בין שני ערוצי הכתיבה. במאמר מתשבור את הקווים, אותו פרסם במסגרת הטור, שומר מה מילי בדבר, מעיד הצד על עצמו. מכאן האש הארצי-ישראלית, מכאן הפתוס המגרה לפובליציסטיקה של אורי צבי גרינברג, מי שהיה פייטן ונעשה לאל חרוזי. המתחים הפנימיים בין שני אפיקי הכתיבה, זו השירית וזו הפובליציסטית, באו לידי ביטוי בעיקר בפרקים האחרונים של ממגילת הימים ההם, הטור שהדפיס בדבר כשנה וחצי ברציפות. במרץ 1927 הציר הצג בדרמטיות כי החליט להגביל את פעילותו הספרותית לכתיבת פרוזה בלבד. מתוך הנמקה, כי השירה עשויה לעמעם את המסר הפוליטי ולהרפל אותו. תחת הכותרת מעבר לנכסי הפיוט, הוא מסביר את התמסרותו לכתיבה הפובליציסטית כוויתור מרצון על נכסיו הפיוטיים, שבהם שיקה את כל כוחותיו היצירתיים. שילחתי את המוזה מביתי. ראי, אמרתי לה, כי אין לי חפץ בנכסי הפיוטיים. חבל על צווארי במולדת העברית. בוחר אני בהתזת הראש בסייף מאשר בהרכנתו. ומה לי יותר יקר מגורל מולדת כאובה זו? לכי, אמרתי לה, למוזה. גם שעת אין מוצא זו למולדת היקרה. יש חורזי חרוזים לשון הקודש סתם. ומספרי סיפורים סתם לשם אומנות לשמה. לי אין חפץ במוזה בימים ההם. אי אפשי בשלוות סעודה שלישית. יש סלע בארץ ישראל העובדת שלנו, ובו אני מכה מצח.
משום שכך עושים גם אלו האלפים שאינם פייטנים שבכתב, ואשר אוהבים ירושלים של מטה ושל מעלה זו, כמוני, שכתב פיוטים בספר. הבוטות והישירות שבכתיבה הפובליציסטית מוצגים כאן כיתרון על פני הפיוט המסוגנן. במאמר אחר שכותרתו בשטח הסגנון הפלייטוני, שב הצג ומתייחס לפערים הסגנוניים והרטוריים בין הטקסט השירי לטקסט הפובליציסטי. יודע אני היטב שהנימוס הסגנוני הופך לרועץ לי, ומגביר בהרבה את סכנת הטשטוש בחיתוך ביטויים שלי לגבי המגמה הסופית, המגמה בנקודת האמת האחת שלה, שבשמה אני עומד כאן בקשיות גורלי. אני יודע זאת, בצוותי לעמי לכתוב שחור על גבי לבן. יודע אני כי עברתי את עצמי באונס לשטח הסגנון הפלייטוני, וטוב לי כביכול בתעתועי דמיים הפוליטיים. השימוש במושג פלייטון ככינוי לפובליציסטיקה מסוגננת מתקבל כאן כסוג של אירוניה עצמית, שכן על פי רוב הפלייטון או פלייטון, כמו שנהוג לומר, נכתב בצורה מושכת, מבדרת, וכל התכנים כליליים. הצד לא נרתע מלנקוט מונח זה, ובמידה מסוימת גם להציר הנכונותו לשלם את מחיר הדימוי הפופוליסטי שלו, ובלבד שיועבר המסר שאותו ביקש להבין. יחד עם זאת, כעבור חודשיים, הוא לא היסס לכתוב דברים הפוכים, ולהשתמש דווקא בנקודת התצפית של הפייטן ובטכניקות הכתיבה שיש לו, כסוג של יתרון שיש לו לעצב על פני כותבי פובליציסטיקה אחרים. פייטן אני, ואולי משום כך ניתן לי להרגיש אולי יותר מפובליציסט אחר, גם במורכב הפרוזאי של הגורל, וגם במורכב הנפשי של גורל המנהיג אצלם. ניתן לסכם ולומר כי השירה והפובליציסטיקה היו שני אפיקי כתיבה שיצר ביניהם זיקות הדדיות מכוונות, אבל באותה עת הם גם היו שני כוחות יצירה פנימיים שהתרוצצו בקרבו ומשכו לכיוונים שונים. כך, כחודש ימים, אחרי שכתב את מאמרו מעבר לנכסי הפיוט, בו נתן גט כריתות דרמטי למוזה מעל דפי דבר, נתפסו בגיליונות דבר של ערב פסח, תרפ"ז, שישה שירים, בספרו העתידי, הנקראון הקוטב היצבון. בשבועות הבאים ראו אור ברצף, במוסף לשבתות ולחגים של דבר, שירים נוספים מהספר, שראה אור כעבור חודשים אחדים בהוצאה הדבר. כל זאת, בשעה שבאופן מוצהר, הצג חדל לפרסם בעיתון דבר את מאמריו הפובליציסטי. הצג הותיר לנו נכסים רבים, הן של פיוט והן של פובליציסטיקה, ואני מזמינה אתכם בחום להיחשף לעומק וליופי של משמעותיהם בסדנת המחקר. מבקשת להודות גם למכון הישראלי ללימודים מתקדמים וגם לקרן הלאומית למדעים, שמאפשרת בעצם את ההתכנסות הזאת, ובזכותם יש לנו את הכנס הזה. תודה רבה. הנה משהו קטן גדול על סולידריות מחממת לב בין שני ענקי רוח. ב-25 לספטמבר 1946, ערב ראש השנה תש"ז, התפרסמה בכתב העת עיתים רצנזיה ביקורתית תוקפנית על אורי צבי גרינברג מאת עזריאל שוורץ, הוא עזריאל רוחמני, תחת הכותרת "בכל נטף דם". עוד באותו היום ביטא אלתרמן את מחאתו הנמרצת על הדברים הקשים שפורסמו בעיתים, ושלח את מחאתו למערכת עיתים. הוא דאג לשלוח את מכתבו גם להצג עצמו כדי לרומם את רוחו. יואכין, בבקשה. רגע אחד. לאורי צבי גרינברג, שלום. בזה אני מעביר אליך העתקה ממכתב ששלחתי למערכת עיתים. אל תיפגע. ואל תראה במכתב זה ניסיון הגנה כביכול עליך. אין זה מכתב הגנה, אלא מכתב התגוננות. למען לא תחשוב אפילו רגע אחד כי יש לי יד באותם דברי איוולת שוודאי הגיעו גם לידך. בברכת שנה טובה,
נתן אלתרמן, תשרי תשז"ן. להלן המכתב המצורף. למערכת עיתים שלום, אני מצטער שנתתם מקום בעיתונכם לדברים הנראים לי כדברי פסקנות יהירה ואווילית על אורי צבי גרינברג. חבל שלא ידעתי ולא סופר לי, כי בעיתון ובגיליון זה, שקיבלתי את הזמנתכם החברית להשתתף בו, יבקשו למחות כלאחר יד את שמו של משורר עברי גדול. בעיני רבים, וגם בעיני אני, אין השתתפותי בעיתים השתתפות של אדם מבחוץ. וחובתי הראשונה והפשוטה היא לסייג את עצמי מיד מדברי המאמר הנ"ל, החורגים, לדעתי, מתחומיו של כל ויכוח, והנראים כעמדת העיתון כולו. הלא תודו, כי אדם שלא ינער חוצנו מן הדברים הללו שהדפסתם, ויוסיף לו רק לומר שלום ברחוב לאורי צבי גרינברג, נמצא מתיר לעצמו יותר מדי. אני מאמין כי יש בין חברי המערכת ובין אלה הכותבים והעתידים לכתוב בעיתים לא מעטים שדעתם כדעתי. וכל עוד לא תימצא לנו דרך משותפת להגיב יחד הגבה ראויה, קצרה וברורה על המאמר הנ"ל, אהיה אנוס להוציא את עצמי מכלל המשתתפים בעיתון. העתקה ממכתב זה אני שולח להצג. בכבוד, תל אביב, ערב ראש השנה, תש"ז, אחרי קריאה חדשה בחלב בית. ספרו של הצג שיצא כ-20 שנה לפני כן. ולהלן, מכתב התשובה. מכתב מהצג לאלתרמן. לנתן אלתרמן, שלום. אני משיב לך ברכה על ברכתך לי לשנה החדשה. ובנוגע לעיתים, גם אני רוצה שתדע ברורות, שלא עלה בי אף לרגע דל של מחשבה שיש לך יד, חס ושלום, ברשעות, מקף, נמושות זו. ומאמירת ש, תח ציטוט, אין זה מכתב הגנה אלא מכתב התגוננות, סוף ציטוט, הרגשתי שוב שלא פסו כל הנימוסים היפים בספרותינו, שעוד יש בר כבוד ובר ביטוי. יקרה לי הידיעה שאתה אכן נפגעת בכבודך, בשעה שנפגע שם חברך לעת בציפורן רשעים. ועל זה תבורך. אני מקווה שתגובתך תהא בת תוקף. בידידות לך, הצג ו' תשרי תש"ז בירושלים דדהבה. ירושלים של זהב. זה נכתב כ-20 שנה לפני כתיבת השיר. תודה. ב-23 לעשירי של שנת 1936 כתב זאב ז'בוטינסקי מכתב לאורי צבי גרינברג, ששהה באותו זמן בווינה במסגרת משלחת מארץ ישראל שבאה לוועידת הצוהר, הציונים הרוויזיוניסטיים. באיגרת המקסימה שיויכין נקרא לנו עכשיו, מזמין ז'בוטינסקי את הצג להשתקע בוורשה, וביחד איתו לייסד עיתון יומי חדש של הצוהר בפולין ולערוך אותו. יויכין, בבקשה. אדוני הנכבד לאורי צבי היקר, מאוד שמחתי להסכמת אדוני לבוא, אבל אני רוצה יותר. שיבוא להשתקע לוורשה בירת תבל. כן, היו זמנים. וניצור יחד עיתון יומי, או אפילו שניים. קצה נפשי בסמרטוטים שנשתעבדנו להם את עתה. זה נשמע מאוד עכשווי. כולנו רוצים פה לעשות התאמצות שגעונית ולהפקיר את הכל ולברוא עיתון. התנאי? אורי צבי. זוהי דעת כולם. בקשתי, ראשונה, שיחליט בליבו כי מבינה יישא הנה. שנית, שיארוז למטרה זו במזוודתו את כל מה שנחוץ לו בוורשה. שלישית, כבר עתה, יתקשר נא עם
להלן, שימו לב, זה סוללה של תותחים. הפרופסור קלוזנר, אחי סבו של עמוס עוז, דוקטור צ'רניחובסקי, הוא המשורר והרופא שאול צ'רניחובסקי, האדון דרויאנוב, מספר הבדיחה והחידוד, האדון רבניצקי, מספר האגדה, שותפו של ביאליק, בן ציון כץ, סופר ועיתונאי, קודם כל סופרי המחנה הציוני רוויזיוניסטי עצמו. כסף? אין. על כן אינני יכול עדיין להציע הצעות מדויקות, אבל יהיה כסף. אנחנו שומעים את התוכנות האלה הרבה זמן. כמובן, לא יספיק. כמובן, נסבול. אין דבר. ואני הקטן אתן רומן חדש ופיליטונים כי בימי נעוריי אבל התנאי הוא אורי צבי. שלא, זאב ז'בוטינסקי. תודה רבה ליואחין פרידלנדר. אתה רץ להצגה עכשיו, נכון? לא סתם, הצגה של אלתרמן. רות לאלתרמן. אורי צבי, משחרר. אני מזמינה את פרופסור אניטה שפירא, פרופסור שפירא אמריטה, פרופסור אמריטה להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטת תל אביב וכלת פרס ישראל בחקר ההיסטוריה של עם ישראל. אני מזמינה אותך לדבר על אורי צבי גרינברג, המשורר כאיש פוליטי. תודה לאכסניה, תודה לבני משפחת אורי צבי. לכל מי שטרח בהכנת הכנס מרתק הזה, ושנתן לי את הכבוד להשתתף בו. מראשית דרכו, היה אורי צבי איש של קצוות. היו שאהבו אותו, היו שהעריצו אותו, והיו שהעריצו אותו וגם תיעבו אותו. הוא אהב את השערה. ושנה את כל הדממה הדקה. תמיד משך אש, תמיד נמצא במוקד של פולמוס ציבורי. אני מבקשת לעסוק היום באופי הציונות של אורי צבי. אורי צבי לא היה ציוני מבטן ומלידה. הוא לא היה אחד מאלה שרק המתינו להזדמנות לעלות לארץ ישראל. הוא לא עזב בית הורים בגיל 18 ועלה לארץ כמו בן גוריון. והוא גם לא נאבק על מקום בספינת רוסלן הראשונה שהגיעה ארצה לאחר מלחמת העולם. שהגיעה ארצה יחד עם רבים מגיבורי התרבות העברית. הוא לא גנב גבולות ולא ברח מבית אביו כדי להגיע לארץ. הטראומות של מלחמת העולם הראשונה, אותן חווה בשירותו בצבא האוסטרי בחזית הבלקן, הפוגרום בלבוב שערכו החיילים הפולנים שכבשו את העיר מידי האדומים, פוגרום ממנו ניצלו הוא בני משפחתו בדרך נס, לא הביאו אותו למסקנה שעליו לעלות לארץ ישראל. במשך שנתיים הוא חי בוורשה ובברלין, חלק מחבורה של משוררים צעירים פורצי דרך בשירה האקספרסיוניסטית. פרסם יצירות ביידיש שסיאן הייתה הפואמה מפיסטו. הוא היה מודע לכל מה שמתרחש בעולם היהודי במזרח אירופה. אך ספק אם הדברים שחווה הביאו אותו למסקנה הציונית. לימים סיפר שהיה זה גרשון שופמן שכתב לו לאחר פרסום מפיסטו, אני מצטטת, הייתכן שאחרי מלחמת עולם וטבח אוקראינה אין זכר בשירתך לגורל העם? וזה מה שהביא לטענתו למהפך הציוני שלו. קשה לדעת אם די היה
באיגרת מעט סופר, שהיה שייך לאסכולה כל כך שונה מהאקספרסיוניזם הנועז של אורי צבי, לגרום לו לחשבון נפש ולהחלטה הנועזת לעלות לארץ ישראל. יש להניח שהיו סיבות נוספות, ואולי חוקרים אחרים ירחיבו על כך. מהרגע הראשון, ההנמקה שלו לציונותו הייתה האסון אשר עורב ליהדות אירופה. שיר ההכרח הוא שיר פרידה מהעולם של אתמול. אין הוא מביע איבה לאותו עולם. נהפוך הוא. זהו שיר געגועים ואהבה לכפר האוקראיני, לתרבות של האיכרים, לבתים עם הגדרות שיהודי לא הסתכן בהתקרבות אליהם, מחשש שישסעו בו את הכלבים, לריקודים של נערות הכפר, ואפילו אני מצטטת לשקוצים הקטנים ושערם הלבנון. זהו שיר געגועים ללבוב המעתירה עם עולמות התרבות שהיא פותחת בפני הצעיר היהודי המשתוקק לבלוע את השפע הזה. כל בית בשיר מתחיל במילים מוכרחים היינו ללכת. ובסוף השיר באות מילות הפרידה. מוכרחים היינו ללכת בכאב מהיירות ולהביט בדמע שאש בו עוד פעם לבתים, בידיעה כי יעלו במוקד ביום מן הימים. באחד המאמרים הראשונים שפרסם בארץ כתב באותה נימה, האם לא חפשנו לאהוב גם מולדת האנות? האם לא בשיניים קרסמנו אדמה שם וחפשנו להירתק אליה? אם לא גילחנו פאה וזקן ולבשנו שרד חג לשמוח בהמונים כי צלצלו שחרית מגדליה? הנוצרים שאגו לנו, מזרחה, בפולנית אומרים ז'ידי דו פלסטיני, זה אני מוסיפה, ותהי לנו אדמתם חורגת ונדע את המאגור בלילות. עכשיו חולי אירופה. האם שם השיר, הספר הראשון שפרסם בארץ, אימה גדולה וירח, רמז לאותה חוויה עמוקה, מאיימת, מאוד בסיסית, של אובדן ביטחון הקיום היהודי באירופה? לא זאת הייתה סיבת העלייה של מרבית העולים בעליות של התקופה העות'מאנית או של שנות ה-20. אצל הבילויים היה אלבון התחייה מהחברה המשכילית הרוסית. אצל אנשי העלייה השנייה התקווה לחיים חדשים בארץ חמדת אבות והתרסה כנגד הייאוש שפשה בתנועה הציונית בעקבות אוגנדה ומות הרצל. העלייה השלישית באה מתוך תקוות לתיקון עולם ולתיקון העם היהודי. המהפכה הבולשביקית נדמתה כפתיחת דף חדש וטוב יותר לאנושות וגם לעם היהודי, והצהרת בלפור הבטיחה בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. זו הייתה עלייה שנישאה על גלים של תקווה ואמונה, אופטימיות רוגשת. לא זו הייתה המוטיבציה של אורי צבי. הוא לא סלד מאירופה, כמו שתמר אמרה בצדק. הוא פחד ממנה. הוא לא רצה לברוח ממנה. אך הוא חש שארץ ישראל היא התקווה האחרונה לעתיד העם היהודי. בשנות ה-30 הייתה החרדה הקיומית גורם מרכזי בהחלטות עלייה. לא כן בשנות ה-20. הצד יצא דופן בקושמר שליווה אותו מאז, בתחושה שאירופה חולה. מה קרה לו בברלין, שבה
התייצב כבר המשטר הדמוקרטי לחזות חורבן של יהדות אירופה. שנייה. העולם הארץ ישראלי שבדש אורי צבי היה עולם מפעים ומרגש, מעורר תקווה. הצלב לא נראה מאיים בארץ ישראל. ובאשר לערבי, זו הארץ שלנו יתריץ, ולהם אין בעלות עליה. אדם העושה כבתוך שלו, כך הגדיר את מעמדו כיהודי בארץ. הבריטים, אלביון הבוגדת, וכל מה שהם עושים הוא מפרש לרעת היהודים. כאן מצא סוג אחר של יהודים. חלוצים, מפרקים בדינמית צלעים, המוכנים לחיות חיי דלות וסבל, לקנח את פיתם הדלה בחינים, ואין משימה לטובת בניין הארץ שהם יסרבו לעשות. ללכת לים המלח, לייבש ביצות, ואפילו ללכת לחורן. משימות ציוניות המחייבות הקרבה עצמית מעוררות את התפעלותו ואת אהבתו. כך הוא מגדיר את ירושלים כתפילין של ראש ואת עמק ישראל כתפילין של יד. הוא רואה בקיבוצים למדווים בהוד אלוהי כל הדבים למלכות. הוא מדמה אותם לאיסיים הפרולטרים המובהקים. ריקודי האור האקסטטיים בלילות לאחר יום עבודה מפרך נראים בעיניו כמו טקס חסידי מיסטי. אנשי תנועת העבודה, בייחוד אנשי העלייה השלישית, האמינו בקפיצת הדרך. לא קפיצת הדרך שמופיעה באגדות חסידים, אלא קפיצת דרך נוסח רוסיה הסובייטית. הדוקטרינה המרקסיסטית דיברה על שלבים בהתפתחות האנושית. את הפאודליזם תמגר מהפכה בורגנית, ואחריה תבוא מהפכה פרולטרית, ואחריה הסוציאליזם. לנין עשה קפיצת דרך. הוא זינק הישר מהמשטר הצארי אל המהפכה הקומוניסטית. כך קיוו לעשות גם חלוצי ארץ ישראל. באותם ימים הרעיון לא נראה מופרך. ההון הפרטי לא זרם לארץ, וגם לא המונים בעלי הון. נראה היה שהארץ תיבנה על ידי הון ציבורי של התנועה הציונית, ועל ידי חלוצים, כי אין מועמדים אחרים לבניית ארץ ישראל. אורי צבי הגיע לארץ כבר בסוף העלייה השלישית. למעשה כבר בעת משבר העלייה השלישית, עם קריסת הקונספט של בניית, של קפיצת הדרך, כי התנועה הציונית לא הצליחה לגייס את ההון הדרוש לבניית הארץ. אך אורי צבי לא ידע זאת. הוא השתלהב מן המציאות המהפכנית שנתגלתה לעיניו, כל כך שונה וכל כך מלהיבה בייחודיות שלה. מעומק הפסימיזם של ההכרח, הוא מגיע לאופטימיזם גואה של גאולה משיחית קרבה. הציונות שלו מקבלת גוון משיחי. התנועה הציונית התייחסה מראשיתה באמביוולנטיות כלפי האנרגיות המשיחיות. הציונים ראו בתנועות המשיחיות ביטויים לגעגועי גאולה, אך גם התייחסו בהסתייגות לניתוק שלהם מקרקע המציאות שהוביל שוב ושוב לשבר. הם ראו בציונות תנועה מעוגנת במציאות ומחפשת גאולה בדרך אחר. מצד שני, הם השתמשו במושגים מן הקבלה, המדרש, האגדה, ההיסטוריה, כחלק מהבעת הזיקה לארץ ישראל. מה שהיה ייחודי לאורי צבי היה השימוש בעולם מושגים ודימויים שהבליטו את הזיקה של הציונות למשיחיות, מעבר להתייחסות החיובית מסויגת שהייתה מקובלת ביחס לתנועות המשיחיות.
מושגים כמו הזדהרות, הזדקחות, נגוהות, חבלי משיח, דמויות של משיחי העבר, שבתאי צבי, שלמה מולכו, דוד הראובני, סימלו לגביו את שאיפת הגאולה ואת הניסיונות החוזרים והרשמים של העם ביגאל. הרצל לגביו לא היה רק מנהיג, אלא מלך. מותו של הרצל נמשל בעיניו לגורלו של שבתאי צבי. הוא חלם חלום מלכות, לא שלטון מנהיגים ולא עידן דמוקרטי. לא נבחרים אלא בכירים. כלומר, אלה הראויים למלכות מכוח אישיותם ולא מכוח הכרעה דמוקרטית. משפטים כגון החיים, הימים נגול לי כספר תורה לעניות, וזוהי תורת ההזדקחות לאדם העולה, להומו נובוס הישראלי, או משפט כמו יריות שבמיסטיקה, שלפני הזדהרות נבואה, חבלי משיח אנו מקבלים באהבה, פלאי המיסטיקה הארץ ישראלי, מציגים את התקופה כימים המבשרים את בוא הגאולה. והנה עוד ציטטה, המעמיקים לראות רואים בהדגשה שדבר מה עומד בסוד לבכוע שער. אצל הצג קו ההפרד בין השימוש במוסנחים השאולים מן המילון הקבלי משיחי בתור מטאפורות לבין התחושה הקונקרטית שאכן עומד לקרות שינוי מהפכני, ומלכות ישראל עומדת להפקיע, קו זה היה עמום. בתקופה זו היהודים בארץ היו בערך 10% מכלל האוכלוסייה, והתלות בשליט הבריטי הייתה כמעט טוטלית. אך אורי צבי ניסה על גאות החזון ושמע פעמי משיח. הוא היה ריאליסט בנושאים מסוימים ואיש חזון שהתעלם מהמציאות של זמנו בנושאים אחרים. כך למשל, הוא הבין מוקדם ולעומק את הבעיה הערבית. לא שוויצמן או בן קצנלסון, טבנקין או בן גוריון לא הבינו אותה גם הם, אלא שהם מתוך שיקולים פוליטיים העדיפו לטשטש אותה, לטעון שעם הזמן הערבים ישלימו עם מציאות היהודים ועם תביעתם לאדנות במולדת. הקדמה שיביאו היהודים עתידה לפייס אותם, הצהירו בפומבי. אך בדיונים פנימיים לא הסתירו את דעתם שהתנועה הציונית צריכה להרוויח זמן עד שתושג מסה קריטית יהודית בארץ, וזאת על ידי מנעות מפרובוקציות ושמירה על טון נמוך. ב-1925 התנהל ויכוח ציבורי בנושא, כשמצד אחד של המתרס עמדו חברי ברית שלום שחיפשו דרך להידבר עם הערבים על בסיס שותפות במולדת, ומהצד השני עמד אורי צבי שלגביו הזכות היהודית על הארץ הייתה בלעדית ולא נתונה לשום פשרות. באמצע נמצאו בן גוריון ובילינסון שלא היו מוכנים להכיר בשוויון הזכויות של שני עמים בארץ כתביעת ברית שלום, אבל חיפשו נוסחאות לריכוך הדברים. כמו לברנר בשעתו, כך גם לאורי צבי לא היו אשליות באשר לאפשרות לפייס את הערבים. כל עניין הפרוגרס כעניין שמקרב עמים, רמאות התריס. הם מוכלים לנו, זה מוח זין, אונץ, על התרבות המובה. יש פה ממש תרגום יידיש. אי אפשר להידבר איתם. השלום יבוא סוף סוף מתוך צערו של צד אחד. עם בעל כוח לא ייתן את עצמו סתם לשלטון זרים שאין הוא זקוק להם. שלום יכול להיות בכוח דיקטטורה ובכובד המשקל העולה, כתב אורי. כשבילינסון, אומניסט המחפש
פשרה, טען שצריך לנהוג באיפוק ובכבוד כלפי הערבים ומנהגיהם, ושזו הדרך לבינלאומיות, הגיב אורי צבי בסרקזם. בשל שכזו אין משקיעים חיי בחרות מתרוננים בביצות כנען, בשל שכזו אפשר לשבת בוונציה ולשוט ברפסודות. לעומת הריאליזם בהבנה העקרונית של הבעיה הערבית עד תום, הוא גילה חוסר הבנה על הצורך להרוויח זמן, לנהוג במתינות, שכן כל התפרצות ערבית אלימה הביאה לוויתורים בריטיים בהתחייבויותיהם לבית הלאומי. האינטרס הציוני חייב שקל. אך אורי צבי, בכל מה שנוגע לגבי הזכות על הארץ, אפילו אם היא זכות סמלית בלבד, לא היה מוכן לכל ויתור. הוא זעם על השם פלסטינה אי. הוא זעם על שמנעו מלהכניס את הדגלים של הגדודים העבריים לבית הכנסת בירושלים העתיקה. הוא זעם על ההסדרים בכותל המערבי. ועיניו סמלים לא פחות חשובים מעובדות בעמק ישראל. החשיבות של הסמלים בעיניו מתקשרת להערצתו את פולחן המדינה אצל הסובייטים. אורי צבי היה שייך, לא, אני אבטר, אני אקצר. השימוש של אורי צבי במושגים מתוך הלקסיקון הקבלי משיחי והטענתם במשמעות חילונית עלה בקנה אחד עם הפרקסיס הסובייטי להרוס כנסיות ולהרוג את הכמרים תוך כדי הפיכת הקומוניזם לדת המדינה ואימוץ ליטורגיה דתית חילונית. השימוש ברליגיוזיות חילונית נערץ על אורי צבי. אני מצטטת, יש צבע אדום, יש פולחן עד ליראת קודש, יש פרוצסיה. דוגמה מאלפת לכך הייתה לוויית לוי, שהסובייטים ביימו אותה ואת המאוזוליאום שבנו אחר כך כיסודו לדת חדשה, חילונית ופוליטית. אורי צבי העריץ את לנין. אני מצטטת. מה זאת? מיסטריה, ריאליזם יוצא מן הכלל, דיקטטורה שנס מלווה אותה, וגם הוד. הגדולה של לנין בעיניו הייתה בכך שידע לזהות את הרגע להגשים את הבלתי אפשרי. ואני מצטטת שוב, בכל אי אפשרות אטומה שהיא כקיר לפני האדם, יש רגע אחד נפלא, ובעובייה נפתח מפולש. אפשר אזי לעבור למעידך גיסא. והוא נסחף למחוזות רליגיוזיים. כמעט, אני מצטטת, כמעט שנכשלים בדתיות מגית, כבר אפשר להאמין בנס וגאולה ובכוח שלטונו של האחד האדם. אי אפשר? אין. עם רצון עיקר. השימוש של הסובייטים בתיאטרון הרחוב כדי לשכנע את ההמונים ולהקנות להם אמונה חדשה מושך את ליבו של אורי צבי. הוא רוצה שהציונות תאמץ את הגינונים והתקסים של דת פוליטית כדרך להבטיח את נאמנות המאמינים וכדי לשכנע את אלה הרבים שלא השתכנעו על ידי הציונות. השיר, הדגל, התהלוכה, הפלקט וסמלים לאומיים דתיים כמו הכותל, מרטירים כמו טרומפלדור וברנר, כל אלה הם האמצעים לעורר את התחושות של הזדהות הפרט עם קולקטיב גדול ממנו, הלא הוא הקולקטיב הלאומי. יש להזים כל הזמן את ההתלהבות והמסירות ללאום. שמעו לי, ישמעו לי המנהיגים, עוד נהיה זקוקים אפילו לרומנטיקה, למין שירת התקווה אשר תדמיע את העיניים ותצית בהם אש. אורי צבי יודע גם
להגדיר זאת במושגים של האינטליגנציה החדשה, אבל אני מוותרת על זה, הרי הציונות הארץ ישראלית לא הייתה חפה מפולחן הלאומיות, שהשתלב גם עם המגמות הסוציאליסטיות, תהלוכות האחד במאי, הפלקטים בנוסח הסובייטי של האדם העובד, הדגלים הכחול לבן והאדום, האספות המוניות, ההפגנות, כל אלה היו סממנים שבמידה מסוימת ענו על הגדרות של דת פוליטית, אך במינון קטן יחסית למה שציפה אורי צבי. הוא גם לא אהב את השילוב של הציונות עם הסוציאליזם. החלוצים הם פועלים, והם נערצים כי הם בונים את הארץ, ולא בשל אידיאולוגיה סוציאליסטית. ב-1924 החלה להגיע ארצה העלייה הרביעית, יהודים פולנים שנפגעו מגזרות כלכליות וביקשו לחיות בארץ באורח חיים בורגני ובורגני זהיר כפי שחיו בעבר. אורי צבי מתעב את בעל הבית היהודי שהופיע עכשיו בתל אביב. בעיניו זהו ביטוי מקומי של הקושמר הגלותי, ההתעתקת נלבקי לארץ ישראל. קשה למצוא מבקר חריף של העלייה הרביעית יותר ממנו. הוא גם מבקר חריפות את העיקרים הבועזים המעדיפים להעסיק ערבים ולא לתת עבודה לפועלים הרעבים. אך הוא תובע את הפרימת הציוני על זה הסוציאליסטי. ב-1923 שמע אורי צבי פעמי משיח. למרות הביקורת על העלייה הרביעית, היא הוסיפה לביטחונו שמשהו גדול מתרחש בציונות, שהולכת להעשות תנועת עם. אך ב-1926 מתחיל משבר כלכלי בעקבות שינויי מטבע בפולין. יהודים שהחלו לבנות בתים בתל אביב פושטים את הרגל, אין עבודה, יש ירידה גדולה מהארץ. אורי צבי מנבא שאלה שחוזרים לפולין גורלם נגזר. אך המצוקה בארץ הולכת וגוברת, וכך גם הירידה. זהו המשבר הציוני החמור ביותר שידעה הארץ. דוד העבודה מתפלג בין שמאל וימין, וחלק ממנו חוזר לברית המועצות. צינתה של זהב נשבר, מבכה אורי צבי את הגדוד בדבר. בעוד שכישלון התנועות המשיחיות לדורותיהן הוטלה בהתערבות של איזה שטן מקטרה, במציאות הקונקרטית של ארץ ישראל הוא החל להאשים את המנהיגות בשבר הגדוד. לא נתנו להם תקווה, לא דיברו אל ליבם, לכן עלתה אצלם השפעת הקומוניזם כנוגה עץ הרקב. וכשגם נביא אחד לא בא, אפילו במרמה, לנבא להם סיכויים לאיזה מחר רחוק, בסוגריים אני אומרת, הכזב הקדוש, בהכרח שבלעם החלל הריק שמסביב לתקווה הנופלת. התקווה המשיחית נכזבה, קפיצת הדרך נכשלה, הנגוהות לא העירו תנועה גדולה והולכת, אלא קבעו לאט לאט. אורי צבי לא יכול להשלים עם המציאות. החזון היה אחר. החזון היה אמת. ריאליזם פוליטי הוא גישה אנטי-חזונית וממילא אנטי-ציונית. לפיכך, מי שמנסה למצוא איזו דרך ולו גם עקמומית ובלתי מספקת בעולם הריאליה, הוא בבחינת בוגד. תחילה זה היה ויצמן וחברי הנהלה הציונית. שלא הסבירו לבריטים כראוי את המחויבויות שלהם. הם היו פקידים עלובים ולא מנהיגים, לא מגזע הגנרליסמוס שאורי צבי מייחל. בקונגרס הציוני ב-27
נבחרה הנהלה בלי ייצוג לפועלים, שחיפשה דרכים להציל את ההסתדרות הציונית מפשיטת רגל על ידי קיצוצים תקציביים. צולל בונה פשטה את הרגל, נתגלתה שעורייה של אבנסים שניתנו לחלק מהמנהלים ולא הוחזרו. עתה מצא אורי צבי את האשמים במחדל, מנהיגי תנועת הפועלים. החלוצים נשארו אהובי ליבו, אך הנהגתה אשמה במחדלים. אני מצטטת, במלאכה שכבשנו הוקם צריף והוקם דוכן, ועל הדוכן עלה הנוכל. המנהיגים הנבחרים אינם ראויים להנהיג, והם שהביאו את האסון. הרעיון הזה יזכה לפיתוח אירוני וסטירי בספר ירושלים מחכה של יהושע השל יבין, והצג כותב, אני נשאתי חזון מלכות וגם כתר להכתרה. אתה עשה בלא רואים, ארון המלכות שלא בא. במאמר מוסגר קצר, בקיבוץ המאוחד היה מיחס מיוחד לאורי צבי, וגם לא אליהם. לא במקרה, היה משהו בהתלהבות המשיחית של טבנקין וחסידיו שהתכתב עם אורי צבי. בקיני החלוץ בפולין בראשית שנות ה-30 הייתה תלויה סיסמה שטענו שהיא לקוחה מברנר, אבל אמיתו של דבר הייתה של אורי צבי. הציונות נעלה במהותה ואכזרית בהתגשמותה. הפעם הראשונה שקראתי את שיר ההכרח הייתה באחד הכרכים של הכשרות החלוץ של הקיבוץ המאוחד. לבסוף לא היה זה מקרה שכאשר לאחר שעשר עשרות שנים על פרסום שירה, הסכים להוציא קובץ מהם, וזה היה בהוצאת הקיבוץ המאוחד. אני סוגר את סוגריים. בפסח 1927 ניהל אורי צבי את הסדר בעין חרוד, וענה לארבע הקושיות האוניברסליות שהקשה אחד הפעוטות במקום. חודשים אחדים לאחר הסדר בעין חרוד, הוא כתב גט פיטורין לברל כצנלסון והפסיק לכתוב בדבר, עיתון שעד אז הגן עליו מפני תוקפיו. הציונות החזונית שלו לא עלתה בקנה אחד עם הפרגמטיות הגוברת של תנועת העבודה. ככל שתנועת העבודה התגברה על מחלות הילדות שלה והבינה שהיא הכוח היחידי שמסוגל להתנהג כיהוד לקדם את המסד הציוני בארץ, והלכה לקראת איחוד תנועות הפועלים ואסטרטגיה לתפיסת השלטון בתנועה הציונית, כן הלך אורי צבי והתרחק ממנה. חזון הריאליזם לא הולכים יד הסימבוליקה של קריאת כרטיס החבר בהסתדרות הציונית על ידי ז'בוטינסקי בקונגרס הציוני ב-1931 בשל אי קבלת ההחלטה בדבר מדינה יהודית כמטרת הציונות דיברה אל ליבו של הצג. אני עוד רגע אסיים. הנטייה של ז'בוטינסקי למדים ולמשמעת עלתה בקנה אחד עם הארצות של הצג לסמלים לאומיים. תקיעת שופר בכותל ודגל כחול לבן על הקונסוליה הגרמנית בירושלים, אלה בעיניו מעשים שמחזקים את הרוח הלאומית. ז'בוטינסקי, הנואם הנפלא, איש הרוח, נראה בעיניו הבכיר, האיש שנועד להיות הגנרליסמוס של התנועה. השפחים שהוא הרעיף על ארבע שיריו של ז'בוטינסקי בגליל בתל חי, המנון ביתר, שתי גדות לירדן ואני לא זוכרת את הרביעי, עלו על השפחים שהרעיף על ביאליק. הוא אהב את שמשון, אבל לא הזכיר את חמשתם, הרומן הטרגי של ז'בוטינסקי.
העובדה שהתנועה הרוויזיוניסטית לא הייתה כפותה באילוצי האחריות של מי שנמצא בשלטון, ויכלה לומר ולעשות מה שעלה בדעת מנהיגה, ולפעמים גם מה שעלה בדעת חבריה בניגוד לדעת מנהיגה, אפשרה לז'בוטינסקי להמשיך ולהאמין בחזון, מבלי שיאלץ להתמודד עם המציאות של אותו זמן. הווה ועתיד היו לאחד. כשהואשם על ידי מאמר בדבר בהשמצת החלוצים כסנבלטים, זה אגב היה מוגדר. כלומר, בוגדים, הכינוי הרווח אצלו להנהגת התנועה, הוא התקומם. הוא נשאר נאמן לאהבת החלוצים. הבוגדים הם המנהיגים בלבד. אבל בעקבות החלטת ההנהלה הציונית להבליג ולא לנקום על הרג יהודים בימי המרד הערבי, זעם אורי צבי על העלבון לגאווה הלאומית שגרמו אלה שהתחבאו מאחרי הגדר של הקיבוץ וראו את שדותיהם עולים באש. הוא בחר לשאת דבר כללה על משמר העמק, משק השומר הצעיר, שדעותיו השמאליות לא היו לרוחו. ויען בנייך עמדו בחלום, בוזים לצבא ובוטחים ברובם, היי ישימון במפת המדינה, על טל בהרייך, על עץ ועל תף, ואיש כי ישאל לאן הדרך מוביל, וענה העונה להפקר העמק. בסופו של דבר, ההזדהות שלו עם מחנה הימין הייתה מוחלטת. הציונות של אורי צבי נעה בין שתי כתבים, אותם חש ואיתם הזדהה כמציאות קונקרטית בו בזמן. קוטב החורבן וקוטב הגאולה. ב-1931 הוא כתב שיר בעין במחתרת שלא העז לפרסמו בשעתו ושיפורסם כמבוא לרחובות הנהר. אורי צבי מתאר בשיר עולם שנותר ללא יהודים. יש שני פליטים בלבד שפוגשים זה את זה ולא ברור אם הם חיים או מתים. הם מקימים ממלכת יהודים מתחת לפני האדמה, ממלכת המתים. סמנו בין לילה אלוהי ישראל לבאי במחתרת, אם על פני האדמה לא נתנו לנו שבט. עדת יהודים מצפים למשיח, ללא עת וללא חרב. זהו קוטב החורבן. קוטב הגאולה יזהר ביהודה היום, יהודה מחר, מסע דווי ומסע גיל. שיר נבואי ממש שלא רק מבשר את העתיד, אלא אף יוצר אותו בדמות הסקריקין ההולכים לתלייה בשחרית ירושלים בשעבת מהם. והסיום, דגל דוד במגדלו של דוד. אורי צבי ראה שני חזונותיו מתגשמים, גם השואה, גם התקומה. החזון הגאולה הוא אינסופי, לכן כל כמה שהתגשם, עדיין ראה אורי צבי בעיני רוחו גאולה שלמה יותר, מרוממת יותר. מדינת השטחים, כפי שהוא קרא לישראל לאחר 67, ואחר כך הסכם השלום עם מצרים, נקלו בעיניו. החזון המשיך והפליג אל מעבר למציאות, לארץ ישראל על שתי גדות הירדן, וסיפק לאורי צבי עד תום ימיו את היכולת להמשיך ולצפות אל עתיד נשגב יותר. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור אניטה שפירא. לסיום, שתי דקות אחרונות, הכנו לכם סרטון קצרצר מתוך הסרט התיעודי עמוד ענן בדמים, סרט בבימויו של יגאל גורשטיין שיצא ב-1980, שעסק בחייו ויצירתו של אורי צבי גרינברג.
אנחנו נסיים עם, עם הסרטון הזה, ואני אגיד תודה לכל העוסקים במלאכה, לספרייה הלאומית, למוריה, לתמי, למשפחת גרינברג היקרה, לירון על כל העזרה, ולי כמובן. רגע אחד, אנחנו בסרט. באשר לארלוזורוב, אני הייתי, כמו שאומרים, ככה עם ארלוזורוב. בשעה שחייתי בירושלים, והיינו יוצאים לטייל באמת, פוגש אותי בן גוריון, הרבה מאוד זמן אחרי כן, הם לא זוכרים את הכל דברים כאלה, ואומר לי, אז לא דיברו, מצלצל משונה, לא דיברו בכלל. שמענו, מה אתה מוצא בו? אתה הולך איתו משום שבוודאי הוא קורא לך מרילקה ומגיאורגי. זהו החיסרון הכי גדול של ארלוזורוב, שהוא כשהוא מטייל איתי, אז הוא שם קורא קטעים מרילקה ומגיאורגי. ואמרתי לו ביידיש, וולסגעת במילים האלה. וולסגעת הרפו אופן קופ. אילו היית קורא פרק שירה כל יום לפני שאתה הולך לבעת הפועל. אם יש בקרבנו ילידי הארץ שלוהגים לא במזיד אבל בשוקק מטעמי מפלגות מתירנות למילים נחלת אבות, הרי אף על פי שהם מתדמים לקוסמופוליטיים כביכול, בדומה לגויים כביכול בכל, אינני אומר להם, ועצתי למורים גם כן לומר, לא כך הם צעירי הגויים במערב ובמזרח. אלה מרגישים בין שהם במשטר מתירני דמוקרטי בין שהם בדיקטטורה לניניסטית נחלת אבות. היהודים בארץ של הישראלים לא יודעים מה הם רוצים.